קוניצ'יבה! היום אני אדבר עליכם ואראה לכם משהו מגניב ביפן. אז נגיד בקומביני, סתם דוגמה, כי עושים את זה גם בחנויות אחרות, יש כל מיני הגרלות מגניבות. נגיד אתה יכול לקנות כמות מסוימת של משהו בקומביני עד סכום מסוים, ואתה מקבל כרטיס הגרלה, או אתה יכול לזכות במשהו, או שאתה קונה את הכרטיס עצמו ואתה יכול לזכות באיזה פרס מגניב. אז כל פעם משתנה הנושא הזה, יכול להיות הלו קיטי, איזה דמויות מאנימה, בובות, פוסטרים וכל מיני דברים מדליקים כאלה. כל פעם הנושא משתנה. הפעם זה היה הלו קיטי בחנות בשם מיניסטופ. אם אתם זוכרים, פעם עשיתי סרטון, סרטון ישן ישן ישן, מה זה קומביני, וגם בוולוגים אני לפעמים נכנסת לשם. אז זה היה הגרלות של הלו קיטי, ואמרתי, יא, זה חמוד, אני חייבת לזכות בכל מיני דברים. אז זכיתי כמה דברים שאני ממש שמחה מהם ואני הולכת להשתמש בהם. אז הדבר הראשון זה, זכיתי בשקית אוכל כזאת, זה תיק אוכל שאני יכולה לשים את הלנץ שלי, את ארוחת הצהריים, וגם זכיתי בנפרד במחזיק כזה שאני יכולה לשים אותה פה, והיא כזאת חמודה יוצאת. זה נראה כאילו הכפות שלה יוצאות. זה מגניב כי זה אמור להיות ככה, ובגלל שהיא זכתה את זה בנפרד, אז זה דווקא נראה יותר חמוד. Yeah, רון, דווקא זה היה הרעיון של רון והוא התלהב מזה. אנחנו אוהבים חתולים, אם מישהו לא שם לב. אז זכיתי גם בקופסאות אוכל, שאני הולכת לקחת לעבודה. אז זכיתי בשתיים, שמתי אותם אחד בתוך השני. וזה העיצוב שלו, אני חושבת שזה כזה חמוד. מה הדבר הזה? הלבן. זה בשביל עם המיקרוגל נראה לי. יש לו פקק כזה. וואו, אפשר להוציא שהעדים יצאו או משהו כזה. מגניב. אז קופסאות קטנות ושימושיות, אחלה לעבודה. אני גם אעשה לו בנטו בוקס כזה. וגם זכיתי בזה. מה זה? נראה לי ג'אר, צנצנת כזאת. צנצנת? צנצנת סוכר, תמיד שימושי. הנה, ככה זה נראה. זה נראה מאוד יפה. מאוד יפה, נכון? חמוד. תביא את זה. אז אפשר לשים סוכר או סוכריות או כל מיני דברים כאלה מעניינים. אני ניסיתי לזכות בכל מיני דברים שאני אוהבת. נגיד הפעם זה היה הלו קיטי, פעם שעברה זכיתי במאיה הקטנה מהסדרה של המומינים. זה מקום ראשון. Yeah, זה המקום ראשון, אתה זוכה בובה ענקית בעיקרון. תמיד ככה, נכון? בובה ענקית כזאת. תלוי. אתה זוכה. כן. ואני זכיתי... אז למה אני יושב פה, אתם שואלים את עצמכם בסרטון הלו קיטי? לפני שאני הורסת את ההפתעה. היא נפלה. לא נורא. אני לא אהבתי. בואי, הנה מהאוזן. אני יושב פה בגלל אתמול. כן. אתמול אני יצאתי לקומביני לבד לקנות כמה משקאות. עיר עורכת דברים פה בבית. אני נכנס, עורכת סרטונים, כן, אני נכנס לקומביני ואני אומר, אני רואה את מדף מלא, מפוצץ בדברים שאנשים לא זכו. טוב, אני אנסה פעם אחת, לקחתי את הכרטיס, הלכתי ושילמתי, הוצאתי איזה... ראיתי אחד שהיה קצת קרוע. אז מביאים קופסה כזאת, אתה מכניס את היד ומוציא פתק. וכמעט לא לקחתי אותו בגלל שהוא היה קרוע. לא יודע למה, אבל אמרתי, לא, זה מה שאני בוחר, הוצאתי. בגלל שהיה קרוע, לא הצלחתי לפתוח אותו. אז הבן אדם, מאחורי הקופה, אומר, טוב, אני אעזור לך. הוא פותח, פותח, ועושה לי, אני אומר לו, מה? אמר לי, רגע, פותח את זה לגמרי, וכתוב מספר 1. זה אומר שהרווחתי את ה... אבל היה מפוצץ בדברים. כן, המדף היה מפוצץ בדברים שעדיין אנשים... ניצחתי את הכי טוב, וכולם שהיו בקומפני באו ומחקו כאילו כפיים ועושו לי, איזה יופי! תסתכלו מה זה. תראה איזה יופי, זכיתי, הוא זכה בשבילי. חוזר הביתה, אני מראה לה, זה עושה לי ריקודים ככה. ייי, זה לא הריקוד שלי. יש לי פינגווין דנס כזה. זה הריקוד שלי כשאני שמחה. אז זכיתי מין בובת פלאשי ענקית והיא מאוד איכותית. כאילו הפרסים הם לא סתם ככה, גם המאיה הקטנה שזכיתי בה, אני ממש התלהבתי והיא מאוד איכותית. היא כבר כמה אצלי? שנתיים? אולי. שנתיים? אולי ראיתם אותה יושבת ברקע בסרטונים. והיא, קיטי צ'אן, היא ממש חמודה ורכה. מאוד רכה.
מאוד רכה, מאוד פלאפית כזאת, והפפיון שלה ממש ממש חמוד. קראתי לה קיטי צ'אן, כי ביפן לפעמים הילדים קוראים לה דמות קיטי צ'אן. אז הלו קיטי גם קוראים לה, וגם לפעמים קיטי צ'אן. ומה שמגניב זה גם תיק. זה כזה, זה כזה חמוד. ומאחורה יש ריצ'ראץ' לשים את הדברים שלך. נראה לי אני אקח את זה לעבודה לגן, וכל הילדה תעשה... וישתגעו. אז אני אשים פה את הטלפון שלי וארנק שלי וכל הדברים שאני צריכה. אז אני חושבת שזה כזה מהמם. וזה גם קרית, אני דווקא נשקפתי עליה ממש בנוח פה על הספה. יש אלה שהולכים לקומביני, קונים וקונים, קונים את הכרטיסים עד שמרוויחים את הכי טוב, ומקווים, ברור, לא להשקיע יותר מדי כסף, ואחרי זה מוכרים את הכי טוב ברשת בשביל 100, 200, אפילו אולי 1,000 דולר. וואו. כי יש משוגעים שרוצים את זה, לא אכפת למה המחיר. Yeah, אבל זה שלנו. נא, אנחנו אוהבים לך את הבונים. זה שלנו. אז זה אנשים, אני מקווה שנהניתם מהסרטון, ורציתי לשתף אתכם במשהו שהם גורמים, שעושים שיווק טוב למוצרים, וזה דרך מגניבה. דווקא זה כיף. זה ממש כיף לזכות בדברים, ואתה עוד נכנס להגרלה כזאת בפרסים. אני מקווה שאני אוכל למצוא לכם עוד דברים כאלה דומים, ואני אעשה סרטון בעתיד על זה. וזהו, תודה רבה שצפיתם. אני מקווה שלמדתם משהו חדש. אל תשכחו לעקוב אחרי אינסטגרם ופייסבוק והערוצים האחרים שלנו. הקישורים פה למטה. זה. צ'לי. עדיין ממשיכים לרקוד חבר'ה, אני לא אוכל לשלם הכל, אבל ראיתי את פעם ואמרתי טוב, חבר'ה תהיינו מהסרטון.